פתיחה לחוכמת הקבלה בכתבי בעל הסולם זה בעמוד 168 בתור א' אות כה. הרי שכל עוד שלא נגדלו כל ה' הכלים ככה תום בפרצוף נמצאים האורות שלא במקומם המיוחס להם ולא עוד אלא שהם בערך ההופכי שבחוסר כלי מלכות חסר שם אור היחידה, ובחוסר בית הכלים תפארת ומלכות חסרים שם יחידה חיה, וכולי, שהוא מטעם שבכלים נגדלים העליונים תחילה, ובאורות נכנסים האחרונים תחילה. כנ"ל. גם תמצא שכל אור הבא מחדש הוא מתלבש רק בכלי הקטר והוא מטעם שכל המקבל מחויב לקבל בכלי היותר זך שבו, שהוא הכלי דקתר. ומטעם זה מחויבים האורות שכבר מלובשים בפרצוף לרדת מדרגה אחת ממקומם בעת ביאת כל אור חדש. למשל, בביאת אור הרוח מחויב אור הנפש לירד מהקליד הכתר לכליד החוכמה, כדי לפנות מקום הקליד הכתר שיוכל לקבל את אור החדש, שהוא הרוח. וכן אם האור החדש הוא נשמה, מחויב גם הרוח לרדת מהקליד הכתר לכלי דחוכמה לפנות מקומו דה קטר לאור החדש שהוא נשמה ומשום זה מחויב הנפש שהיה בכלי דחוכמה לרדת לכלי דה בינה וכולי על דרך זה וכל זה הוא כדי לפנות הכלי דה כתר בשביל אור החדש ושמור הכלל הזה בידך, ותוכל להבחין תמיד, בכל עניין, אם מדברים בערך כלים, ואם בערך אורות. ואז לא תתבלבל, כי יש תמיד ערך הופכי ביניהם. והנה נתבאר היטב עניין ה' בחינות שבמסך, איך שעל ידיהן משתנים שיעורי הקומה זה למטה מזה. כותרת ה' פרצופי אק עוד כ"ו. אחר שנתבאר היטב עניין המסך שנתקן בכלי המלכות, שהיא הבחינה ד' אחר שנצטמצמה, ועניין ה' מיני זיווג דהקאה אשר בו, המוציאים ה' קומות של עשר ספירות, זו למטה מזו, נבאר עתה ה' פרצופי אק, הקודמים לדלת עולמות אביה. וזאת כבר ידעת, שהאור חוזר הזה, שעולה על ידי זיווג דהקאה, ממטה למעלה, ומלביש העשר ספירות דאור העליון, הוא מספיק רק לשורשי כלים, המכונים עשר ספירות דה הפרצוף. ובכדי לגמור הכלים, מתרחבת המלכות דה מאותם העשר ספירות דאור חוזר שהלבישו לעשר ספירות דרוש, והיא מתפשטת מנה ובה ממעלה למטה, באותו שיעור קומה שבעשר ספירות דה ובהתפשטות הזו, נגמרו הכלים שהם נקראים גוף הפרצוף. באופן שבית בחינות של עשר ספירות יש להבחין תמיד בכל פרצוף, ראש וגוף. וזכור זה.